שלום לך. אנחנו באתיקה מציגים גישה רפואית חדשנית, המאבחנת את פנייך כיחידה אסתטית שלמה. בתהליך מיצוף הפנים, אנו נרכיב עבורך תוכנית טיפולים המשלבת שימוש בטכנולוגיות מהמתקדמות בעולם, ונתאים אותם לנתונים הפיזיולוגיים של פנייך ולתוצאה האסתטית הנכונה לך. הייתי רוצה להציג בפנייך דוגמה חיה לתוצאות שיטת העבודה שלנו. בתמונה שלפנינו, אנו רואים אישה בעלת אור במצב ירוד, קמטים בין זוויות האף לזוויות הפה, שפתיים אשר איבדו מנפחם וזוהרן, וחוסר חיות כללי. האישה טופלה בבוטוקס לטשטוש קמטים יחד עם מילוי קמטים בחומצה היאלורונית. אנו רואים כי אף על פי שהבוטוקס והחומצה היאלורונית מילאו את תפקידם כראוי, התוצאה הסופית אינה מרשימה. האור נשאר חסר חיות וחיוניות, ולכן המראה הכללי לא השתפר משמעותית. לאחר השלמת טיפול של מיצוף פנים, אשר כלל מיצוי תאי, ריסרפסינג בלייזר ומיקרו הזרקות לדרמיס, התוצאה ברורה לעין. החיות, הברק והרעננות חזרו לפנים. במקרה זה שילוב הטיפולים של רופאים שונים הביא לסינרגיה בין כלל הפעולות הרפואיות שבוצעו, ויצר את התוצאה המדהימה הזו. הדוגמה שהצגתי היא אחת מיני רבות, לרוב שונות זו מזו, אך מייצגות כולן את שיטת הטיפול המותאמת אישית, מיצוף פנים. בכדי שאוכל להציג בפנייך את תוכנית מיצוף הפנים המותאמת לך, הייתי רוצה להזמין אותך לפגישה אישית איתי במרפאת אתיקה הקרובה אלייך. הירשמי ונתאם איתך פגישה. להתראות באתיקה.